אם משהו יזוז פה, זה יתחיל את זה. אם משהו ישתנה פה, זה יקרה בגללי. אם משהו מפריע לי, אני אומר, כבר לא יהיה בסדר, אם אני לא אתעורר. דווקא אני Thank you.
בוקר טוב תלמידים. היום אנחנו נשוחח על הנושא השנתי, הזכות לכבוד והחובה לכבד. שוב בבת? זאת הפעם השנייה שאת מאחרת השבוע. בפעם הבאה אני אזמין את ההורים. טוב. מי רוצה להגיד לי מה זאת אומרת הזכות לכבוד והחובה לכבד? עוד ילדים? כן, מוטי. הזכות לכבוד והחובה לכבד זה שאני חייב לכבד את חבריי או כל מי שזה לא יהיה, אנשים, ושהם חייבים לכבד את... סליחה רגע, מוטי. מי העביר לך את הפתק? מי העביר לך את הפתק? בואי הנה. אל תקראי בבקשה. מה? חוצפנית שכמותך. לא מספיק שאת מפריעה לשיעור כמה פעמים, את עוד דורשת ממני משהו? קחי את הפתק. תקראי אותו את. עכשיו. לטל. לא תאמיני מה קרה לי היום. אבא שלי עזב עם המזוודות. זהו, עכשיו זה נגמר. ההורים שלי נותנים. טוב, זה מספיק. איזה ילדה מסכנה, ההורים שלי מתגרשים. לכי תחפשי לך הורים חדשים. לא, אף אחד לא ירצה אותך. שירה, בסדר, מה קרה? בוא, שנוסעים עם הורים. למה את בחוץ? שיר, מה קרה? מה קרה? בואי אותה לספר, קומי. איך את מרגישה? רציתי לדבר איתך. יותר נכון להתנצל על מה שקרה היום. את יודעת, גם מבוגרים לפעמים טועים. Thank you.
ביי.